slay the violins, because I cannot. All I can think of is this, and I have to do it out of it. You don't deserve one more thought. You don't deserve one more thought. Out the door, your way. 'Cause I'm kind of my way.
מוכנים לעלות הילוך? לא, לא, רגע, לא שומע. אתם מוכנים לעלות הילוך? דוכן
עם מרץ' של כל כך הרבה להקות אדירות, גם שלנו שם. מה שתקנו עוזר לזה להמשיך לקרות. אז אל תשכחו לעבור פה. את השיר הבא אני רוצה להקדיש הכי פחות גרנדיוזי שיש לאנושות. ביי.
הסט לי שלי נראה כמו נייר טואלט. יהיה בסדר. טוב. שנמשיך. I push my fingers into your mind. We'll be right back.
הידיים שלכם. Exampel. Yeah.
אחרי ההופעה אנחנו הולכים לבוא פה לדוכן, לפגוש את מי שרוצה. לבוא להגיד שלום. ניקח את הרגע הזה להודות לצוות שלנו. בלעדיו זה לא היה קורה. כל אחד ואחד מכם, תודה. תקשיבו, אני רוצה לשמוע אתכם. עושים כל כך הרבה רעש. בשביל מי שבגללו זה כן קרה בסוף. לא פשוט. בסה, כינרת. אבל תקשיבו, תראו אתכם.
אני רוצה לשמוע אתכם. צריכים! Come on!